ערב טוב לכולם, קוראים לי יוסי רון, אני בנם של יחיאל וציפורה רוזנפלד, השם ייקום דמם, שנפלו בקרב האחרון בכפר עציון, ילד מספר 40 מילדי כפר עציון. ההורים שלי לא היו מחלוצי קוסוב וסלבקוב, אלא מפליטי אושוויץ וסקרז'יסקו, פליטי שואה שהגיעו לכפר עציון אחרי המלחמה, אחרי השואה, והיו כמחצית מאנשי כפר עציון בתש"ח. אני רוצה לומר משהו בהתייחסות לקיבוצים, הקיבוצים בחזית שדיבר נחום ברוכי בהתחלה. הגיע אליי לפני מספר חודשים מכתב שכתב חיים למאיר, ותכף אני אסביר את השמות, באוגוסט 48. הוא כותב לו ככה, ודאי כבר שמעת על חיליק ופלה, זה ההורים שלי, בחייהם ובמותם לא נפרדו. דיברתי עם שרה שנביא את יוסי ליבנה ונדאג לכל מחסורו, יכיר וידע את גבורת הוריו, אבל כיוון שיבנה בחזית, אנחנו מדברים על אוגוסט 48, והמשפחות פונו, זה לא אפשרי כרגע. מי שכתב את המכתב זה חיים בסוק, שכתב את המכתב למאיר וייסבלום, שהיה חבר של אבא שלי מאופטוב, והוא כתב את המכתב לשרה שטרן קטן, שהייתה, הכירה היטב את הוריי עוד קודם, אבל בסוף לא הגעתי ליבנה כפי שאתם יודעים. המושב שלנו הוא מושב של זיכרון בניין ורוח, שתי מרצות, פרופסור עמיה ליבליך ואפרת בדיחי. עמיה ליבליך תהיה הראשונה, פסיכולוגית וסופרת, פרופסור אמריטוס מהאוניברסיטה העברית, כיום נשיאת המכללה האקדמית לחברה ואומנויות בנתניה, כתבה הרבה ספרים שעוסקים בחברה הישראלית ומיוחד בקהילות, בין ספריה ראוי לציון מיוחד כמובן ילדי כפר עציון, שזה המאסטרפיס אני חושב של ספריה, לפחות מבחינתנו. ואני חושב שבאופן לא מתוכנן, עמי הפכה להיות מומחית לילדי כפר עציון, היא כבר מוסרת עלינו ניתוחים פסיכולוגיים פה ושם, בכל מקומות, היא אולי תעשה את זה גם פה קצת. היא גם מקשרת את זה לספרים אחרים. הספר שכתבה אחרינו היה ערק לארוחת בוקר, ושם היא עשתה השוואה בין קהילת השוטה הערק לארוחת בוקר לילדי כפר עציון. אני לא יודע אם תנוח עליה הרוח בעניין הזה. ומה שאני, בגלל שאנחנו פה התכנסנו במלאת 70 שנה לעלייה לכפר עציון, ביקשתי מעמי אם יכולה קצת להסתכל על ההורים שלנו, או על אנשי קבוצת אברהם, דרך העיניים של הילדים, ככל שהיא הכירה אותנו. עמיה, בבקשה. תודה ליוסי, ותודה לכולם שהזמינו אותי. יש כזאת סדרה של אירועים שקשורים לכפר עציון, או לילדי כפר עציון, שהייתי מוזמנת אליהם. תמיד אני עושה את זה ברצון, אבל אני חושבת שוודאי כולם כבר יודעים מה אני הולכת להגיד. אבל יוסי הפתיע אותי אמש כשהוא אמר, שימי לב מה הכותרת, זה 70 שנה לעלייה לקרקע, אולי תדברי משהו על זה. אז אני כתוצאה מזה את ה-25 דקות שלי, אני קצת מפצלת בין כמה נושאים. אני גם מתייחס לארוחת בוקר ש... לא כל כך דייקת, וזה בסדר. אבל נתחיל באמת מהנקודת זמן הזאת של 70 שנה לעלייה לקרקע. ואני רוצה להגיד שניסיתי לדמיין, כשחשבתי על זה, מה זה היה לעלות לקרקע בשנת 43 על ההר קרח הזה. עם התרשים, הר תרשים קרח, כמו שאומרים בשירים. ולא יכולתי לדמיין את זה. קפצו לי במקום זה תמונות מהסיפורים של חנן זכרו לברכה ושל אחרים על ההתיישבות המחודשת ב-67. זה סוג של חלוציות, של מבצע פיזי ורוחני, אולי הייתי צריכה להגיד רוחני ופיזי, שממש קשה לנו היום לדמיין. בלי מכונות, בלי טלפונים, בלי חשמל בטח, או איזה גנרטור, בלי. אסוציאציה שנזרתי פה, ותסלחו לי, אבל היא מ-30 שנה יותר מאוחר, זה מהסיפורים של חברי נווה שלום, שראיינתי לפני שנתיים, וכתבתי עליהם את הספר שנקרא למרות הכל, והם מתארים את העלייה שלהם לקרקע על יד לטרון, איפה שהם יושבים גם היום, ב-77.
אז ים של זמן בין שני האירועים, אבל כיוון שלא הייתה להם שום תמיכה ממסדית, אז גם הם מאוד מאוד פרטו את הקשיים הפיזיים, מה זה לחיות במקום שאין כביש מוביל אליו, כשבחורף הכל מלא בוץ, ובקיץ השמש כל כך מכה כשאין צל, כשאין עצים. וניסיתי ככה בדמיוני הקודח להעביר את התמונות מכאן לכאן. ואז נסיתי מודעת לעובדה הפשוטה שאין את מי לשאול היום. אבל אפשר כן לחזור לספרים שמתארים את זה. אני עוסקת בשיחות עם בני אדם, אז המוח שלי ישר מכוון לחיפוש אחרי אינפורמנטים, מה שקוראים. מי יכול לספר לי איך זה היה לעלות לקרקע בשנות ה-40 בערי חברון, ואין מי שיספר? אז אני רק אומרת, אני פונה לדמיון של כולנו, ואני חושבת שהביטוי הציורי היפה בעברית, תעצומות נפש, הוא בדיוק במקום כאן. כי קשה להבין את הקשיים הפיזיים שרק מסירות רוחנית גדולה יכולה איכשהו לאזן אותם. זו נקודה אחת שרציתי לציין, ולא הייתי בכל ההרצאות של המושב הקודם, אולי אמרו את זה, אולי תיארו את זה, אז איתכם הסליחה. הנקודה השנייה קשורה עוד יותר להקדמה שלך, יוסי. אתה הזכרת את עוריך שהם היו ניצולי שואה, מה שקוראים היום ניצולי שואה. גם אלה שהיו בהכשרה ושעלו ארצה, כמו ההורים שלי כבר בשנות ה-30, בעצם איבדו את רוב המשפחות שלהם שם. ההגדרה של ניצולי שואה במדעי החברה הולכת ומתרחבת כל 5-10 שנים. אני למשל, שנולדתי בארץ והוריי עלו ארצה ב-36, תמיד כשדיברו על ניצולי שואה או על דור שני, חשבתי זה בכלל לא נוגע לי, אני שומעת על זה ומזדהה. אבל באמת זה בושה להגיד שלקח איזה 50-60 שנה של התבגרות כדי לתפוס שזה שסבא וסבתא והמון דודים שלי, דודים, לא דודים במשמעות הרחבה, אלא אחים ואחיות שלי, מי נספו, הם חיו בקרקוב, כמו שכמה מכם יודעים, והם הלכו לאושוויץ השכנה, זהו. אז אני חושבת שההגדרה של אנשים שהם פגועים על ידי האסון ההיסטורי הזה, היא הולכת ומתרחבת ככל שאנחנו מרשים לעצמנו להבין כמה צעדים בין כל אחד מאיתנו שיושב פה באולם ובין מספר מסיבי או מספר קטן של קרובי משפחה מאוד קרובים שנספו שם. ולפחות אצל האשכנזים, שאני כוללת בזה את יוון, ואני לא רוצה להיכנס פה חס וחלילה לשום מריבות הדתיות, כמעט כל אחד יש לו חוליה אחת בשביל להתחבר למקום הכואב הזה. ואז כשמסתכלים על כל הקבוצה שהתקבצה בקבוצת אברהם והחליטה בהחלטה היסטורית לקבל את הצעת היישוב ולעלות להקים קיבוץ דתי בערי חברון כשאין שום יישוב יהודי בסביבה, זאת הייתה החלטה של אנשים שכולם השאירו את העולם שלהם מאחוריהם ולא העולם של הוריהם, של האחים שלהם, של המסורת שלהם, ולא הייתה דרך חזרה. די מהר לא הייתה שום דרך חזרה. אז גם אנחנו במעגלים הרחבים האלה סוחבים את הצלקות,
ואני חושבת שהרכב האנושי הזה מסביר משהו מאותם תעצומות הנפש שדיברתי עליהם בנקודה הקודמת. כמו שאני יכולה בהתבגרי להתחבר אולי יותר לאותם סבא וסבתא שלא הכרתי אף פעם, זה אחת התופעות הפסיכולוגיות, ואתם יודעים שאני פסיכולוגית, שככל שאנחנו מתבגרים האופק שלנו גדל. כלומר, אנשים שנעשים מבוגרים יותר אחרי גיל 50, 60, 70, מתעניינים יותר בשורשים שלהם. בדרך כלל הם איחרו את הרכבת בשביל לדבר עם ההורים שלהם, ואז הם אומרים, וואי, איזה טיפש הייתי, הייתי צריך לשאול. מאוחר מדי, ויש איזה חיפוש הולך וגובר של הזמן האבוד, הזמן הזה של העבר, וממש אפשר לראות את זה כמו אופק, כאילו אנחנו עולים עוד מדרגה, עוד מדרגה באיזה בניין דמיוני, ולכן המרחב שאותו היסטורית אנחנו יכולים להקיף הולך וגדל. גם לעתיד אנשים דואגים ושואלים את עצמם שאלות על הנכדים שלנו, על החיים שיש להם, על מה אנחנו מנחילים להם, אולי נינים לחלק מכם. אז בשני הכיוונים. אלה הערות שקשורות לפתיח הזה 70 שנה. הנקודה הבאה בשרשרת ההרהורים הלא כל כך מסודרת הזאת, קשורה למה שאמרת יוסי, על המחקר שעשיתי על שפת הים בתל אביב, ביפו, בבת ים, קרוב להיכן שאני גרה. וזה היה דבר מעניין. את הספר על ילדי כפר ציון כתבתי בעיקר באכסניה המכובדת שהייתה לי בסחוליון באוניברסיטה העברית, ששם גם חלק מהאנשים ראיינתי אותם, אבל שם נעשתה עיקר כתיבה. אבל ההוצאה לאור, הפרסום, ההוצאה לאור, לקח הרבה זמן. הספר היה מונח בחיפה משום שהוא זכה בפרס בהט, אז רק הם היו יכולים להוציא אותו לאור, ואז חיכיתי. וכיוון שאני אדם שמוכרח להיות עסוק בכתיבה ככה שתחסה איזה נתח רציני, אז התחלתי במקביל, עוד לפני שהספר על כפר ציון יצא, לאסוף חומר למשהו שחשבתי שהוא יהיה ספר קליל, ואכן בהשוואה לילדי כפר ציון הוא כזה, שמתאר את הקבוצה של האנשים שבאים בקביעות, עד עצם היום הזה, כמעט כל בוקר, ועושים טיולים על חוף הים, גם בשביל לשמור על בריאותם, אבל גם בשביל לשמור על איזו שפיות. ויש קבוצה קבועה של אנשים שראיינתי אותם וכתבתי עליהם, חלקם הגדול נפגשים כל בוקר בבית קפה, שבספר קוראים לו רחמני, אבל היום למען הפרסומת מותר להגיד שקוראים לו קלדרון, כמו רות קלדרון, שהיא לא קרובת משפחה שלהם. ושם ראיינתי וכתבתי. ובספרים שיצאו כמעט במקביל, אין כמעט שום נגיעה חוץ מהכותבת שזו אני שמראיינת אנשים. אבל לימים התחלתי לחשוב שיש איזה דמיון בין פרופיל סיפורי החיים של שתי הקבוצות השונות האלה. ילדי כפר עציון כמעט כולם, אם לא כולם, אשכנזים, בעלי השכלה, במעמד סוציו-אקונומי, מה שקוראים בינוני ומעלה, אנשים מסודרים, בעלי משפחות, וכמובן בחלקם הגדול אנשים שומרי דת ומסורת. החבר'ה של הים, רבים הם מעדות המזרח, בתוך עדות האלה קבוצה חזקה מאוד של בולגרים, אנשים עליזים מאוד, אבל הם לא משכילים.
במקצועותיהם, בואו נגיד בסולם הסוציו-אקונומי מתחת לבינוני, לפחות כך חשבתי, אף על פי שיש ביניהם קבלנים שעשו הרבה כסף, והם באמת רחוקים מעיסוק רוחני, ובבוקר הם באים לשחק מתקות ולפעמים שותים הערק. המכנה המשותף הוא הגיל, זה בערך אותה קבוצת הגיל של ילדי כפר עציון שיושבים פה בחלקם היום, ואחרים בקהל הזה שנראים לי גם כן בני אותו הגיל או העשור. והדמיון הוא בזה שסיפורה, וזה לא חלק מהספר, בספר עוד לא הייתה לי התובנה הזאת שאפשר גם להתקיף אותה, אבל אני אחלק אותה איתכם. אחר כך הרציתי על זה בכמה מקומות וכתבתי על זה מאמר שהופיע בכתב ועת ידוע שנקרא מגמות, למי שמחפש, ונקרא משהו פרופיל של ישראלים בגיל המדינה. והדוגמה של שתי הקבוצות האלה חידדה אצלי את התחושה שהרבה אנשים סיפרו לי סיפור שיש בו בעצם שלושה פרקים. הפרק האמצעי שממנו אני מתחילה זה איזושהי תקופה מאוד קשה, תקופה של אסון, של שבירה של מה שהיה קודם. ואני בכוונה לא משתמשת במילה טראומה, אלה ששמעו אותי כבר כמה פעמים יודעים שיש לי הרבה הסתייגויות מהמונח היותר מדי פופולרי הזה. בסיפור של ילדי כפר עציון, הפרק השני הזה היה הנפילה של כפר עציון, שממש חותך את החיים באמצע, זה לא באמצע, זה לרבים מהמספרים היה בילדות ממש מוקדמת, ולאחים מבוגרים בהתחלת שנת העשרה שלהם. אז יש כאן, או אפילו קודם, אבל יש כאן אסון שהופך להיות כמו עוגן של הסיפור, ואז הפרק הראשון זה החיים לפני האסון, החיים בכפר עציון כמו שהוא היה עד 48, שהוא מין גן עדן אבוד בסיפורי אנשים, שהכל נפלא בו, ששני ההורים שלי בחיים, שלא אומרים עליו אף מילה רעה. הפרק השלישי הוא מאז האסון ועד ימינו, שהוא כמובן כרונולוגית הכי ארוך, אבל אין כל כך הרבה מה לספר עליו. הוא מתאר התמקדות, התמקמות איטית בתוך החברה הישראלית, אולי התמודדות עם האסון, השתקמות ויציאה כל אחד לדרכו, למקצוע שלו, למשפחה שלו וכו'. אצל החבר'ה של הים גם כן יש אותה תבנית. הפרק האמצעי של המכה שהם קיבלו אצל רבים מהם הוא המעברות בארץ, תקופת הקליטה שלהם כעולים חדשים בזמן של הקליטה ההמונית של העלייה, וגם בשבילם, משום שככה הם מספרים, אני לא אומרת שהיסטורית זה נכון, החיים של מה שהיה פעם הם היו בסדר גמור, אפילו יותר מזה, המשפחה מאושרת, ואז באה השואה והמעברה שהולכים ממש יד ביד, וזה די עצוב לנו לשמוע את זה כחברה ישראלית מבוססת. על המעברות עוד יכתב ועוד יחקר, על בכלל תקופת הקליטה הזאת, ואני לא אומרת את זה באופן ביקורתי, אני יודעת שהיה למדינה ולשלטונות כל הכוונות הכי טובות, והייתה מצוקה גדולה, ואולי זה נס שזה בכלל קרה. אבל בחיים של האנשים עצמם, זאת הייתה תקופה מאוד קשה. ואז היציאה הדרגתית הזאת של פועל הבניין, שמתחיל לעבוד ברמת גן, ומתחיל קצת להרוויח, והוא גר בתוך משפחה שגרה בחדר אחד שמונה ילדים, ולאט לאט היום הוא קבלן עשיר שחי בבת ים. אז קראתי לזה תבנית ציפורית
שהיא אופיינית לבני הדור הזה, שאולי היא לא בדיוק זהה, אבל זה היה עוד גלגול של סיפור כפר ציון שבינינו. זה היה הסעיף השני של מה שרציתי להגיד לכם. עכשיו כמה זמן יש לי, יוסי? טוב, אז בחמש עד שבע דקות אני אחזור על הדברים שאמרתי בכמה הרצאות שנתתי. כשסיימתי את הכתיבה על ילדי כפר ציון, חוץ מכל החגיגות ויחסי הציבור היפים, בעצם היו שני כיוונים שאפשר היה להסתכל באופן יותר עיוני על הפרשייה הזאת. אחת הייתה לכיוון של איך מתגבשת התודעה ההיסטורית, הזיכרון הקולקטיבי של האנשים שסיפרו. וזו סוגיה מאוד מעניינת במדעי החברה, בהיסטוריה, לדבר על הסיפור, על הנרטיב שאנשים מאמצים לעצמם מתוך הרבה הרבה מקורות. והמקרה של כפר ציון היה מקרה נפלא כדי להתעמק בזה. נושא שני שהוביל אליו המחקר על כפר ציון הוא יותר פסיכולוגי, והוא הנושא של ההתמודדות של הילדים במרכאות עם קשיי החיים האובייקטיביים שנפלו בחלקם. וכמה שלא סיפרו לי על התקופה הנהדרת שהייתה כשהיו בגבעת עלייה, בחצר הגדולה והרפתקאות וזה וזה, תכלס היה בית ואיננו עוד, היה אבא והוא נהרג, הייתה אימא עליזה צעירה אופטימית והיום היא אלמנה עם ילדים שצריכה לבנות את עצמה. לא ניתן להגן על זה בתור תקופה קלה, אפילו שככה הרבה אנשים סיפרו את הסיפור. ואז השאלה הפסיכולוגית, איך אפשר להבין שקבוצה של אנשים, אני דיברתי עם 51 נדמה לי מהם, שקבוצה של אנשים שחטפה, כמו שאומרים, מבחינה פסיכולוגית, כל כך מכה גדולה, בכל קנה מידה של נורמליות, רובם הגדול, למעלה מ-90%, אם אני אעבור אחד אחד ועשה על ידו וי, עוברים בצבעים מרהיבים, כמו שאומרים באנגלית, in flying colors, את המבחן של הנורמליות. הרבה יותר מזה. אנשים יציבים, אנשים ששמרו על חיי המשפחה שלהם, הורים טובים, אנשים שהתמקצעו בתחום שלהם. ואני חושבת שיש לי את התשובה לשאלות האלה, לשאלה הזאת. שגם עליה כתבתי, ואני רוצה להגיד לכם שבקהל האקדמי הפסיכולוגי זה בהחלט הפך לדוגמה מעניינת. מדברים על חוסן, חוסן באנגלית resilience, הכוח הנפשי של אנשים לעמוד במכות אפילו יותר קטנות מהמכות שתיארתי אותם אובייקטיבית שנפלו על הדור הזה של ילדי כפר ציון. והדברים שמחסנים במקרה שלנו פה הם שלושה דברים שבקיצור נמרץ לקהל הזה, לא צריך להגיד הרבה. שתי התשובות הראשונות הן מן התחום הערכי. אחת, המשמעות הדתית שאנשים נתנו למוות ולהרס במסגרת המושג קידוש השם, וכל מיני דברים שמופיעים בספר שלי מראים איך הסיפור הזה של האובדן קיבל משמעות דתית. וכשהסתכלתי קודם על התמונות של בית הכנסת, נזכרתי באחת הציטטות מהספר, שאני לא זוכרת מי אמרה את זה, אבל דווקא אישה, שכשהייתה יושבת בערב שבת בבית הכנסת הקטן בגבעת עלייה, היא הרגישה את החיבור אל אבא שלה שאיננו. אז הדבר הראשון זה הדתיות עזרה. זה לא רק המשמעות הדתית, זה גם
המסגרת הדתית ומנהגי האבלות ומנהגי הזיכרון, שהם באמת מחברים ביחד את השברים של אנשים ושל ילדים שדברים קשים עוברים עליהם. המנגנון הערכי השני זה פטריוטיות, הוא מאוד קרוב לזה. הדור הזה, הדור שלנו, אפשר להגיד, אני בערך בת אותו הגיל, גדל עם אהבת המולדת, עם הרעיון של ההקרבה למען המולדת, שיש לו טעם. וזה לפי דעתי דבר שמאוד מאוד נשחק בחברה הישראלית של המאה ה-21, לפחות בצדדים החילוניים שלה, אבל בעידן שאותו תיארתי זה מאוד מאוד נוכח. ושוב פעם זה מגלם אותו בצורה בולטת, הנאום של בן גוריון בלוויה הקולקטיבית, כשהוא אמר בזכות כפר עציון נשארה ירושלים בירת ישראל. אז זה הפטריוטיות. והגורם השלישי הוא הגורם הקבוצתי. העובדה שזה היה קיבוץ שבעצם החברות הייתה בו לא פחות חשובה מיחסי הורים וילדים. קיבוץ כמו של פעם, עם לינה משותפת, שגם כן לפעמים מוביל לחיכוכים בין הילדים, אבל במקרה הזה אחד בשביל כולם וכולנו בשביל כל אחד, וכל מיני סיסמאות כאלה שחנן סיפר ואחרים, זה היה מרפא. תחושת האנחנו החזקה של הילדים בחצר הגדולה היא גברה על ההשפעות של היתמות ועל ההשפעה הקשה לפעמים, ובכל זאת נגיד את זה למרות שאני יודעת זה לא פופולרי, של האימהות שלא תמיד היו באמת אבן, ואפשר להבין את זה. אז כל הגורמים האלה יצרו את החוסן, והתוצאה זה מה שאתם רואים. אז תודה רבה על ההקשבה, ותתראה.